איפה? נגיד אני מושג מה. מה יש? מה יש? איפה? עדיין משהו. שימו עיניים, איפה הבאת הנשק? תזוזו מפה, בובי! What the fuck? זה לא היה ככה, אני חושבת שזה לא היה ככה. צבע אדום. תחזיקי, אחת מכן. מלא, כמה? אני בהלם. עכשיו את החבר'ה של גדוד רותם. איפה אתה? אתה שומע? קיבוץ מפלסים, אתם לא פה? זה קרוב מאוד. סבבה, אני בדרך לנירם. נהדר, תודה. עכשיו, זה מצוקה אצלהם. כשהם יורים מרגמות זה מצוקה. טוב, אתה יכול לקחת אותי לאביה? יאללה. אתה לא יודע מה עברתי כדי להגיע לפה. תמשיך איתו, תלך פה אליי, איזה כיתה אביה? איפה הוא? פשוט ללכת קדימה? מה אתה עושה? יאללה, תקשול. מה, אז להיות מבצעי יותר? מה שלומך, אתה אומר? אתה פה לבד? הפעם אני פה לבד. מה, לא שחררו אותך? אותו? יש מלחמה בחוץ. נו, הוא דובר צה"ל. הוא צריך לתפעל את המלחמה. אנחנו בקיבוץ נירם. מה שקרובים לרצועה, לגדר, אנחנו עושים הגנת יישובים, שומרים על הקיבוץ. יש חשד לרחפנים, לחדרת מחבלים. בשום מקום אומרים לנו, אתם מוקפצים עכשיו לעזה, אומרים לך, יש לך רבע שעה, האוטובוסים מגיעים, עולים ונוסעים לזה. מ-0 ל-100 בשניות, זה הקפצה הזאת. קצת מלחיץ. פעם ראשונה שנתקלתי בצבע אדום, אבל בסדר, כאילו, מתמודדים. מי שנוהג את הזה. בעיקרון אנחנו בציר שלפני ציר חשוף. גבול עם עזה הגדר זה קילומטר. כל רכב שעולה עליו חשוף לאיום של נוטט או צפיפה. כמו שקרה לפני כמה ימים, את המקרה של עומר תביב מהנחל, זיכרונו לברכה. אנחנו חוסמים את העלייה לציר הזה. אזרחים לא יכולים לעבור, כוח צבאי רק באישור של החמ"ל. וזהו. כל 20 דקות יש פה צבע אדום, נכנסים תחת מחסה וזה. עכשיו ערב חג שבועות, אנחנו פה בעמדה, עושים 12 שעות שמירה, 12 שעות מנוחה. יש הרבה פצמרים, כאילו. נראה גם החבר'ה התרגלו באיזשהו מקום. מהרגע שהתריעו על פצמר, יש לך בערך בין 5 ל-10 שניות להיכנס למרחב מוגן. במידה והתריעו, בזמן. תעמוד רגע. באמצע הכביש ככה. איזה סטייל. בוא. ונראה קבוצת עצים, והם בקבוצת עצים. הם בצל. סבבה. בסדר, תנו לו לנוח, מה קרה? שלומך? למה אתם מחכים בעצם? לנמרים שיבואו. איך פה בקורס? יאללה, סבבה. כאילו, לא כזה רע. יש פה הרבה דברים שאין בהכשרה, נקרא את זה ככה. מה, כמו מה? התחבשנות. אה, יותר כיף לשמוע פה, אחי. וואו, אחי. רק בשביל זה היה שווה לצאת לקורס, אני אומר לך. מה הפרצוף, מה? מה, זה לא אנחנו, אין פה נמרים. דוב 20 עייפים. אין לכם מושג מתי הנמרים באים, כאילו? היו אמורים לבוא כבר. עוד רבע שעה נדע. עוד רבע שעה הם יהיו פה. נדע. אמרנו, זה ככה. היינו צריכים להתחיל לראות בשעה 8.
שמענו שהפלוגה שלנו קופצה לתגבר כוחות בדרום, והם נמצאים עכשיו בעוטף עזה וזה, ועלו יהיו חדירות של מחבלים וזה. פחד באחד הלילות שהיה הרבה ירי למרכז, הוא אח שלי כל כך כאילו פחד, הוא בא אל אח שלי יותר גדול ממנו, וחיבק אותו, אמר לו, תחבקתי, אני מפחד לישון לבד. אתה מבין כאילו עד כאילו כך, ואני כאילו הייתי מלא בעצבים, הייתי מת, לא יודע מה, כאילו זה כעס, שנאה כזאת שיש לך לאויב. אז כאילו רציתי. ואז תוך כדי זה ברקע, תוך כדי הירי, אתה שומע שיש מצב שיש לנו קורס מזורז. כי לא יודעים איך לאן זה התפתח וזה. באותו רגע אתה מרגיש כביכול רגע של שמחה, כאילו יש, אני יכול להיות חלק מהדבר הזה שנקרא מבצע. כאילו, זה כבוד, מה? איזה נחמה. לא היה לנו אזעקות, לא היה לנו כלום. פעם בשעה שמענו שנופל טילים במרכז. לנו לא היה כלום. זה החמצה. אה, הייתי באזור, אמרתי נקפוץ להגיד שלום. היית? היית איזה פלקס? מגניב. זה אחלה פרופ. אחלה הביא שם באמת, לא מצחיקו לזה. הוא לא מכיר הזה, הוא מהצפון, הוא. אז מה, מה קרה? תספר לי. סיפור הגדול. הייתי ביום שישי האחרון, הייתי בפורום, במסיבה, אז שם איזו ירידה קטנה, ותמיד רטוב שם, אנשים מחליקים וזה, אז החלקתי. במקום שהכתף צריכה להיות פה, לשבת כאן, היא ישבה לי כזה פה. זה היה מזעזע ברמות, כאבי תופת. אם קורה שהכתף נפרקת שוב, זה ישר פרופיל 42 קילו, ויאללה, גבר הביתה. היה נעים שרת איתך. עכשיו אני... הביאו לי 10 גימלים במקום. אמונים, גבי אבנה. אני מסתכל על האזעקות. עכשיו אזור ברטוביה, חזק. וואי, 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 וואו, איזה כמות. כי יש עכשיו התקפה מטורפת על ברטוביה, מטורפת. אימאלה, מה זה? אימאלה. איזה פיצוצים, אימאלה. אני לא יכול להסביר כמה זה בסה, להיות נעול בבית. בלי אופציה לכלום, אתה פשוט נעול ומקווה שלא ייפול לך טיל על הבית. פשוט ככה, כל היום בומים, כל היום הפצצות, כל היום אזעקות. אני אגיד לך מה, גם הצוות שלי כפרה עליהם, הם הרוב מהמרכז צפון, אין להם מושג איפה הם נמצאים עכשיו. הם לא מבינים שהם נמצאים במקום אחד המסוכנים בארץ. הם מקום שכאילו ערבי, זה צלפים וזה נונטטים על הראש להם, והם לא יודעים את זה. אין להם מושג. קו עצים מפריד ביניהם לבין עזה, לבין כדור לראש. זה כל מה שמפריד ביניהם. ויש מקומות שגם את הקו עצים אין את זה. יואו, זה כמו אקט של הבחמאס עכשיו. הלו. מה קורה, רן? בסדר, אנחנו בסדר, היינו במחסה. ירוק בעיניים? ירוק בעיניים. יאללה, ביי. ביי. הלו, היה מתח יפה. מה אני אומר, זה לא מטריד אותך בכלל, אה? כבר הגנים לב זה פה, מה? עמוד, עמוד רגע. עמוד, עמוד מולו, עמוד מולו. יאללה, תן לנו לעבור, בבקשה. מה, מי אתם רק? מה זה משנה לך, תן לי להם? בסדר, אני צריך להביא לך חמל, אחי. ואם אני אומר לך לעצור, אני מבקש שתעצרו. אני עושה את התפקיד שכמו שאתה עושה את שלך, אחי. אני לא יודע מי אתה ברכב. אתה עכשיו אומר שאתה מפקד הגזרה. אני יודע שמפקד הגזרה יודע קצת יותר ממני, אני בטוח. אבל אני צריך לדעת שזה מפקד הגזרה. אני רק רוצה לדעת מי נכנס ולדעת לבצע את התפקיד שלי. שלום. בסדר, זה רן מחסם הדסה. מה שלומך, רן? בסדר גמור. רציתי לוודא שיש אישור ל... לאן הוא רוצה ללכת? מהנחל. קיבלתי. ביי, נשמע. ביי. כנסו, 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 כנסו. הופה! כנס, אני האחרון. מה עשה לאן? אני עם כיפת ברזל, אנחנו נמורים, אה? נו, סגי, אתה לא נכנס, סגי. איי, איי, זוזו, זה נעשה אותך. איי, מה הצעות שלי, נודר? אמא, איזה מכות אתם מקבלו, נודר. קודם כל, מי שלא הבין רגע, בוא. הסיטואציה הייתה שהיה פה שלוש תפילות רובות, ממש באזור הזה בחלק המערבי. ומיד אחרי זה, כוח של בד אחד שהיה כאן, שמע ירי נקל, של ירי נשק קל, כמו שיש לנו. זה אחרת מלהיות בבסיס בהכשרה, עכשיו, להיות פה, בהפעלה. הנה אני עושה משהו, בשביל זה התאמנתי, בשביל זה אני יודע מה לעשות. בערך אין דבר לעשות, אז מרומם פה.
כאילו בקליב. אני אהיה עכשיו, זה לא... זה יכול עם זה טיפה בזווית, וזה יכול טיפה לעשות, כמו קסדה. לא יודע, לא נוח, אבל השכפן. הווסט לא נוח על השכפן. אתה מבסוט להיות בקיבוץ? כן, ממש, התגעגעתי. קודם היה לי תש חופשי, הלכתי לסוף טיפה רחף, הכל בסדר, הכל רגיל. ודואגים לנו. אירופה, נמרים הגיעו. איפה הנמר? אני לא רואה אותו. לא, היה גנוב, זה המנוע, אחי. זה האקזוז כביכול. איזה ייבוש של החיים. מה שהולך לקרות עכשיו, אתם הולכים לעשות מטבחים. יש נמר אחד של מג ונמר אחד של מפח, שזה מטורף, ככה תריצו הכל. אז, מי שהולך לעשות מג? יוסף, עמית רז, מתן, יאיר, אדיר וגיא. וזה הולך להיות עם מאיה נורדמן איתי ועם טל. עכשיו אנחנו עוברים קורס נמרים. אנחנו לומדים על איך לתפעל את הנשקים, איך לתפעל את ה... פה זה מתחלק לשלושה פקליסטים. יש פקל של מקלען, הוא לומד איך לתפעל את הנשק, פקל של, של נהג, הוא לומד איך לנהוג בנמר, ויש עוד אחד שהוא המפקד של, של השלושה. אתם נמצאים בפנים, יריתם, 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 ופתאום לא יורה לכם. אוי, אוי, מה הדבר הראשון שאתה עושה? בדם חשמלי. למה? דווקא הרמתי את היד, רציתי, ידעתי. מה התפקיד שלך? להיות מקלען. ירית בטיים עד עכשיו? פעם ראשונה. אתה הולך עכשיו לראות פעם ראשונה? אני בדול ירי, תקרא לזה. ואיזה מוביל? ברמטה. כשמי מוביל? אני קיבה. כמו? בחיים אני קיבה. יפה, יוסף. אתם אוהבות את זה, אתם חולות על זה, אני סבל. עכשיו אתה יכול לבצע ירי, אבל לפני זה, אני הולכת להגיד מוכן, אתה צועקת, אני צועקת אש, ואתה צועקת, אני ציירת. עם הקודמת, מה ניסינו לעשות בעצם? מה? עם הקודמת? לא. ניסינו לצעוק רותם אריות. לא, קטני צייר. למה לא? לא, קטני צייר. למה לא? טוב לך, זה יאללה, רותם הרעיון. כן, באמת, יפי, יופי. כרד. יאללה, אתה רואה. כן! רותם הרעיון! היי, רגע, למה אתה פדחת? יש פה מעצור, לא מאמין. כן! אני ועוד שלוש. אתה ועוד שלוש, אחי? כן. יוסף, יש לך שלוש שניות לרדת למטה ולסגור מטה! מה? מה הקשר? שלוש! גן, זו... עכשיו תרים תנועה בעיצוב. נמצא מטרה בין ה-200 ל-500. כן, זה באמת קטלני. אני חושב שאתה מזיז את המצרים, כאילו, אתה קטלנית, ואז אתה עושה זומים, מכוון לראש של הבן אדם ויורד, כאילו, חזק. כאילו, להרוג מישהו בלי מאמץ, אתה מבין? כאילו, זה משחק. הכל פעם עושים משחקים. יוסף זה מחבל! מה אתה עושה? מהר יוסף יש לו RPG ביד! רשאי לראות! לא שמעתי! הרסת עכשיו. רשאי לראות! יש אישור! יש אישור! יש אישור! עוד אחד. טאק, איזה מטורף. הנה הוא, מה? איפה? בום. בום! אתה רואה אותו, תומר? איפה? אתה רואה את הגוש עשן? בסדר. בסדר, גמור. עודד. מצוין. כל האזור הזה כרגע גמור. אני אומר לכם, אני אחרי מערכת מצב, אז אני משתף אתכם גם מה קורה ברמת העקרון ולמה אתם צריכים. למה אתם צריכים לחדד ולהיות חדים בעצמכם? אחד, האיום הוא גבר. ואז איזה מקרה קראנו לו לפני כמה שנים? גלעד שליט. יש את המחשבה הזאת שבא לך להיכנס. בא לך להרגיש את האקשן, בא לך להרגיש את הבלגן. בא לך להיות חלק ממשהו. בא לך להרגיש חלק ממשהו. בשביל זה התגייסנו, אני חושב. בשביל הרגעים האלה. בלתי ופרר. אני לא זוכר אלפא, אני צריך סתירות לאנשים, תעופו. אנחנו במלחמה, אנחנו בחירום. אנחנו לא בבט"ש, בחירום. יאללה, חבר'ה. חג שמח. חג שמח. בגלל הפלוגה יש בורקס של אמא שלי, אם אתה רוצה.
וואו, מה זה? כאילו שורט אותי לילה. אז מה אתה עושה פה כל היום? אני יושב, מתעדכן, רואה חדשות כל הזמן. כל הזמן רואה מה קורה. מנסה איכשהו טיפה לצאת, לנשום. עוד פעם, כפר עזה מפלסים נראה, וואו. ממש חזקים על השלושה הזה. אבי אח שלך, רץ למקלט אבי עכשיו. איי, איי, איי. מסכן. פשוט תשמע עכשיו, הנה, סתכל. בום. הנה עוד אחד. בום. זה כאילו סבבה, הזקה. מגניב. עוד אחת לאוסף. מציאות פשוט שאי אפשר לתאר. אפשר להגיע למצב כזה. עכשיו אני גדלתי לזה, אני נולדתי לדבר כזה. אני לא מכיר משהו אחר. אני ואני לא נחשב אפילו עוטף. אני לא נחשב עוטף, אני רגיל לזה. יואו, מה זה? לא משנה מה תגיד, לא משנה מה תעשה, זה יישאר אותו מצב, כי אין לך מה לעשות. מה, תמחק את עזה? לא תמחק את עזה. תוריד את החמאס, אתה לא תצליח. שיבוא מישהו אחר, יעשה אותו דבר. מה זה? אתה מבין שאני רגיל לזה? אתה מבין, אני רגיל לזה. אתה רואה, מבחינתי זה לא קיים. שעון, יאללה. לא אכלנו מ-12. בואו, שבו. ערוץ 9 ביקשו להגיד שזה מכל ההורים גם. מכל ההורים שמו כסף. בואו נעשה להם, אנחנו אוהבים אתכם. קדימה, קדימה. אנחנו אוהבים אתכם. אנחנו אוהבים אתכם. גם שאתה אוכל וגם שאתה לא אוכל, לא מבין את הדיבור שלך. עדיף שלא לדבר. אני באמת, לא מבין אותך. תראו איזה טאש. לאיפה אני רץ אם יש צבע אדום? אז המיגונית היותר טובה. שם. זה איפה שהמזגן הזה? שם הממד הכי טוב. רואים את זה שומע בזה תרוץ גם. אה, זה הכתבם? קצת יותר ברור, כן. חולה על החיוך שלך. אני מסתכל על המצלמה, אז אני מחייך. נגיד אין לי מושג מה. מה יש? מה יש? רחפן. אה? רחפן, נעלינו. רחפן! למעלה! רחפן! נעלינו, בוא לפה, בוא לפה! רגע! חדל, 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 חדל. רגע, תתקון שלי. איזה אדרנלין משוגע. ברגע. אתה טוב? אתה בסדר? בטח, כל טוב. חדל משהו. שימו עיניים, מה לא? מאיפה הבאת הנשק? יבש. כנסו! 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 כנסו